מה קורה חברים? כאן בפרק ראשון בקלאש אוף בויס. זה פרק ראשון של הערוץ. אנחנו פתחנו אותו לא מזמן. כן, לפני כמה זמן. ועכשיו מה שאנחנו הולכים לעשות בפרק הזה זה להסביר מה אנחנו הולכים לעשות בערוץ, מה הולכים לעשות בפרק, ובוא נתחיל. אוקיי, אז קודם כל יש לנו את הקלן שאני פתחתי, ואתם רואים זה קלן ממש פעיל, 16 אונליין כבר עכשיו, שזה ממש יפה. שמנו את הקלנצ'ט ביום. כן, ביום, שזה פשוט מטורף. כן, והכניסה היא מ-3,000 כבר. אנחנו עוד רגע בטופ, ואני צריך להוציא קצת תיכנסו, אנחנו נשמח לארח אנשים חדשים. אז עכשיו אתה רוצה לעשות אתגר? כן, יאללה, בוא נעשה אתגר על אז לבה. כבר הכנו את הדקם לאתגר לבה. אז אולי תסביר להם מה האתגר בעצם אומר. אתגר לבה, כאילו צריך לשים מלא לבה וקלון, ואז הוא שם חצים על הלבה פאפס. על כל הקלון, ואז יש מלא, אבל מלא לבה פאפס. אנחנו כאילו, הוא שם מורטר בינתיים, כאילו, כן, או מורטר. בשביל לעכב אותם, ודברים כאלה. אז נתחיל. יאללה, בלגן. ביקשתי. על הבלגן, אנחנו הולכים לכסח את כולם. טוב, אז יש לי כבר לבה. ראשון, אז אשים אותה. שיט, לא שמתי משהו שאני יכול לנצח. טוב, נו, ננסה. ולכו. שיט, אני באמת לא שמתי כלום. טוב, נראה לי אין אינטרנט. טוב, רגע. אני רואה לך פשוט עם מורטר וכל אלה. שיט, אני לא מאמין, פספסתי את הכלום. איזה פשלה. מביך. אוקיי, עכשיו נשים ככה. זה כבר יהיה... זה כבר נראה לי הוריד. אני אשים עוד מורטר שיגביר כבר את הקצב. טוב, כן, זה נראה לי תתכונן. רייג'. אוקיי, לבה אחת הולכת למות, 3. תתכונן עם חצים גם. מתי? צודק. שהם ימותו, תתכונן. הנה עכשיו שים. אוקיי, חברים, האם האתגר הולך סבבה? לא, אז לא צריך, זה כאילו, זה לא יפגע בבית הגדול. נכון. כן, אבל אני רוצה לשמור קצת עכשיו ללבה. סבבה. לא. אוקיי, אני אשים את ה-iSpirit כמו מקודם. אני אשים אותו דבר רק. אני כל כך אינטרנט, אבל לא נורא. אוקיי. אני רק רוצה שגם הקינג טאוור יתמקד, כדי שלא יהיה על הכלום. קבל יותר חזק קצת. הוא לא מתמקד. איזה פשלות יש לי. נתפסתי אותי. לא! לא! גם לבה פאפס אחד הולך לה. כן, נו. טוב, קצת מביך פה מה שקורה. אל תדאג. יש כאן לבה פאפס אחד שאתה יודע. עושה דמין. טריף. טוב. וכיסרתי לך את הטאוור. עכשיו לבה פאפס השני. נו באמת. אני אשים לך פה זר. נו באמת. גם לך. נשים רוז. אוקיי חברים. עכשיו איפה שמים את הקולקטורים? תשים איפה שאני שם. אוקיי, סבבה. שיט, לא ארגנתי לי מירו. אוקיי חברים, יאללה, אנחנו גם לי לא ארגנתי מירו. iSpirit. מה אני אשים? סתם כלום. פריז. וואו. רייג' נימה. רייג' גם אני. רוז. אין לי כל כך מה לעשות. אוקיי, חברים. יש גם דאבל אליקסיר שזה יצא לנו דווקא. יש לנו עוד מלא זמן לשים את הקולקטורים ויש גם את האוברטיים. כן, אם אתם רוצים שנעשה כל מיני אתגרים, פשוט תגידו בתגובות, אל תפחדו שאני אתלה אתכם הפוכים או משהו כזה. הוא טורף. טוב, נשים את iSpirit פה, נשים רייג' פה, שים רוז פה, קולקטור פה. טוב, בינתיים זה הולך לנו טוב, כמו שאתם רואים. כשבאתי את אמיר הקולקטור, רייג', וואו, בקולקטור לא כזה טוב. אז בערוץ הזה זה בעצם יהיה ערוץ של קלאש רויאל, אאוט גיימינג. כן. אנחנו נעלה כאן מה שתרצו, פשוט תגידו בתגובות. אוי, למה לא שם כלום? רייג' או איזה פרקדישן, איך שלא קוראים לזה. מביך. טוב, הבה נתחיל? נתחיל? לא, אתה צריך קודם כל מורטר. יש לי מורטר. אתה רק תנסה שהוא לא יפגע בבית שלי. ולא בקולקטור. בטאוורס, בקולקטור, כן. הנה, אוקיי, זה לא. 3, 4, התחלתי. אוקיי, נשים פה כבר את ה... נשים עוד קולקטור, אני עדיין אשמור על זה, כי אין לי כל כך מה לעשות עכשיו. עוד לבה. שים את הקלון, הקלון זה הכי חשוב. נשים פה עוד קולקטור, אני רוצה לשמור על הרצף. ואופה, קנון, יפה מאוד. שוב חברים, גם. שים פה לבה.
אוי, אני לא יודע, שמתי לב אם זה פוגע בקולקטור. תקווה שלא. אוקיי, זה לא. אוקיי, חברים. קלון. לא, היי ספיריט. אומייגאד, חברים. לא היינו מוכנים. נעשה נראה לי עוד פעם. שים רוז. רוז. ננסה. סאמר רוז. לא. אומייגאד, כמה חברים. לבה. אבל זה היה קצת, אבל תסתכל כמה לבה פופס. וואו, זה לא נורמלי. אומייגאד, חברים. לא יצא לנו הכי טוב. צריך יותר להתכונן עם המורטר והקולקטור. נכון. אז ננסה עוד פעם? יאללה, מגניב. יאללה. וגם אולי נעלה עוד סרטון שאני פותח את המג'יקל היום. אם תרצו תגידו בתגובות. כן, במיוחד. מה עושה פה? בלי כלום. בוא נעיף אותו. הלאה, סתם לא. מה עושה? זה דוד שלי. וואי, הוא העיף כאן מלא אנשים. הוא העיף. לא, הוא לא העיף, הוא הוריד. הוא רק הוריד, אבל... ינון דה קינג, תוריד, זה חבר שלי, תוריד אותו לאלדר, תוריד. לא, ביי רועי, ביי ינון. טוב, לא נתעסק בזה עכשיו. אני רק אוריד אותו. כוכבים. לא. ינון, איפה ינון? לא בא לי את ינון. רגע, בוא נראה. למה הוא מוריד אותו? די כבר. חבר שלי תוקף, בינתיים תראו בזמן שזיו כן. יסדר פה דברים. גם אם אתם רוצים, תבקשו, אנחנו עושים את הפייסבוק של כל אחד מאיתנו. כן. גם לי יש פייסבוק. ככה שתוכלו לראות אותנו. משחקים כל רגע. גם ניתן את הקישור של הערוץ בתיאור. כן, גם. אם נצליח, כאילו, זה די בינתיים פשוט. שיצפו, אני צריך פה, יש בעיה בקלינק. אני הלידר, מי שלא מבין פה מה קורה, אני העוזר של הלידר. כל לידר. טוב. איפה ינון? הופה, יש לו מירו. הוא תוקף על זה בטורניר. אין לי שמץ, נראה לי שכן. טוב, יאללה זיו, אתה מוכן? מחכים לנו הצופים. טוב, אחרי זה זה. יאללה. תתחיל. אני אבקש. רגע, אני רק רוצה לראות. ככה בלג'נד, גם אוקיי, אתה רגע. אז סקור להתכונן, וואו, 18 אונליין. וואי, מטורף, חברים, זה כלי ממש פעיל, אנחנו משיגים את הלג'נדרי. כן. את הלג'נדרי שאני אומר, עזוב. אני חולה על הלג'נדרי. טוב. כן. אני אעשה סייקל לava האונד. אני אשים קולקטור. גם אני. צריך להגן את זה. אני אחכה רגע. לא שומעים אותך נפי. לא שומעים. דבר חזק. דבר חזק. בכבוד לך, בכבוד. אוקיי, נראה לי, איפה שמת את המוטר? אוקיי, אז אני אשים פה. וזה כבר תפיל בהכל. כן, אתה צריך לשים... למה אולי? בסדר, לא משנה. אבל שזה כבר יריץ את הסייק. מה, אני... תראה, זה טוב. טוב, לא. קצת מקפיא. מה מקפיא? לא. לא. כן. טוב. בכל זאת אתה רואה את זה. קולקט, צודק, זה טוב, זה טוב. יפה. והרסת. ובול בזמן את ארוז. לא, עוד רגע, תתכונן. שמתי. ושים ארוז. אוקיי, אני אריץ את הסייקל שוב. אם לא שומעים אותנו, או אם לא שומעים אותי טוב, אז תגידו, ככה אני אתקדם גם יותר. אבל... יש לנו עוד מלא תוכנות, אם אני לא מאמין, המורטר השני לא פוגע. באמת? נראה לי. חשבתי פספסתי את הקלון. נו באמת, כמו פעם קודמת. לא, אבל הוא הרג אותו. טוב, זה אני חייב לשים. אני גם, רגע. סליחה על ההודעה. שכחנו להשתיק פשוט, אבל... אוקיי. קלון. טוב, אני לא עושים כלום על הלבה. שים איי ספיריט. זה יוריד נראה לי? זה יוריד? לא. לא, גם אתה לא הורדת? כי אין לי מושג מה לעשות. אני אשים לבה אחת. מה? נראה לי יש לי בעיית אינטרנט? אוקיי, בסדר. שזה לא הולך על המורטר. אז נקלוט אותו? זה יקלוט נראה לי. פה לא. טוב, אני לא אשים על זה שום אני מתכונן לשים ארוז. אוקיי, שמתי... נשים כבר סקלטונס. כן, אבל... סקלטונס. אני אתחיל כבר לשים... רגע, איפה אתה שמת? אני אשים איפה שאתה שם את הקולקטור. אוקיי. טוב, אני כבר אתחיל. אני כבר מתכונן עם ארוז. כן, מתכונן עם ארוז. אין לי אליקסיר, אבל בסדר. יפה. אין לי.
כל פעם מבזבז. לא. זה כבר הספיק. יאללה, יאללה, שימי ראש. צודק. שלא יוריד את המלך. אוקיי, 3 צופים. מה? איך 3 צופים? נכון, מהקלט. מה חשבת? מעודדים אותי. שונאים אותי בעולם הזה. אני מרגיש מכובד. אייס וויזר צרד. אייס וויזר. אל תלמדו ממני כלום בחיים. כן, הספיריט. הלאה ספיריט. סע גוזל, אני מאמין בך. טוב, שתיים עכשיו הם התאבדו. זה כאילו מה? אוקיי. על מה הוא קפץ? אני לא מריץ את הסייקל פה וזה לא טוב. את הסייקל. come on, let's do it. אתה יודע מה? כבר עכשיו תתחיל עם המורטר. יאללה? רגע, אין לנו כלום. סתם לשים מורטר? כן, סתם. שלב גע גם בקולקטור. שמתי. לא, הכי גם... בצד. כן, לא שמתי הכי בצד. קנון. לעשות עכשיו? שלא ייגע עם הקנון. כאילו זה אפשרי. טוב, תריץ את הסייקל למלא דברים. ותן סיפור. פגע בקולקטור, נמטומטם. שים איזה פריזה עם משהו? טוב, לא נורא, בוא נריץ את הסייקל מהר. זה לא פוגע בכל הקולקטור. נשים גם קנון. הלאה, מהר. אנחנו נצליח את זה. לפחות הם מורידים אותו. זה גם טוב. עכשיו, בדיוק שהוא מת. ננסה לשים עוד מורטר זה יופי. הכי הרבה חיים. וזה גם לא נוגע בטאוור. זה מצוין. יש לי גם פריז בדרך שבא. פריז כמובן. שים פה קלון. עוד קלון. עוד לבה. עושים חצים? עוד לא. תנסה לשמור. שים עוד מורטר. כן, עוד. זה. הלו אכבר. יש לי עוד קלון. עושים חצים? שים. רגע. אוקיי, אני שם. על החיים ועל המוות. אומייגאד. חברים. וואו. כמה לבה פאפס. זה לא יאומן. ממש, אני לא ראיתי את זה בחיים. וואו, זה היה גדול. וממש, אני לא, באמת זה נדיר. אוקיי, הוציאו את ינון. תבקש ממנו לחזור. טוב, לא עכשיו, בוא נעשה עוד פעם אחת, ואז נגמור את הסרטון. כן, וגם יש לנו פה מישהו שעוד רגע בטופ הישראלי. לא, הוא בטופ הישראלי, לא? הוא ממש קרוב, נראה לי, אני חושב. פליירס, לא קרוב. הוא 4,460, אם אני זוכר נכון. ולא, הוא קרוב. וגם יצא באטל ראם חדש. לי יש אותו, אני לא אקנה. גם לנו, זה די ברור, אבל אתם יודעים, יש כאלה שאין להם. וספיישל, אבל אני לא אקנה כי אני גם מטומטם. אבל אם תרצו, אנחנו נשקיע בכם כסף ואולי נקנה גם. מג'יקל נפתח בערב, בלילה. זה הטבע הראשון שלי מהארנה 10. כן, הוא עלה לארנה 10 וקיבל את זה. נעשה סרטון נראה לי מחר בבוקר, נפתח את זה או משהו כזה, זה יהיה בלילה, אבל... טוב, אני פרסמתי את הגלן גם אני, נו. שנינו. אוקיי, יאללה, מוכן? אתה רוצה לעשות לא, אתה עוד טוב בזה. אתגר? אתה רוצה אתגר אחר? אין לי בעיה אתגר, אבל טוב. איזה אתגר אתה רוצה נגיד? משהו אתה רוצה את הפצצות של הג'אנט סקלטון? זה קשה. קשה? לא, למה קשה? לא, זה לא קשה. תאמין לי, זה לא. אני עשיתי את זה עם מישהו ממש, היה לנו ממש טוב. חלוש להם, שם את החצים, בום. זה גם יפה. עדיף חצים ולא לוג. חצים? כן, עם חצים. טוב, אם אתה אומר. כן. אתה שם או אני? אתה תשים את זה, אני לא... אז רגע, מה לשים בדק? תגיד לי, כאילו, מה לשנות? שים ג'יינט ורואל ג'יינט, נראה לי. ג'יינט ורואל. כן. ג'יינט. לא יודע, למה רואל ג'יינט הוא בכלל קומון? הוא יורה מרחוק, הוא לא הכי חזק. כן, זהו. אוקיי, יש לך. שנייה, אני רק צריך... הוא רק מכין את הדק. בינתיים אני אראה לכם איזה שוקולד בננה מול OAP, שהוא OP. אוקיי, לא יודע מה הם עושים פה. טוב, אם אתה רוצה, אני מוכן. נראה שהם רוצים. אתה מוכן? אני מוכן, ודק לג'נרי. לא, יש לו מינונור. טוב, יאללה, לא משנה. יאללה, נו. פרנדלי. אני אבקש? יאללה, בקש. בקל.
אנחנו, וואו, יש עוד 6 אנשים שיכולים להצטרף. אוקיי, אני כן יכול איכשהו להוריד את הבית. טוב, איפה אתה תוקף? בצד השטות. הבנתי, אוקיי. ג'יינט אחד מספיק? כן, לבד. אוקיי, אתה אומר. יש לי עוד ג'יינט במירו, אני אשים אחר כך, בצד. שיתף הקלון, איפה הקלון? יש לך שם את הקלון? למה לא? החיצים אז. תראה את הג'יינט. וזה הספיק. תראה את הג'יינט החמוד מכה. וואו, לא, יותר מדי. שמתם לב שהג'יינט, תסתכלו טוב על היד שלו רגע. וואי, לא, זה יותר מדי, אז תסתכל את התקפות לגן. אומייגאד. זהו, נראה לי בסדר. OMG. לא. לא הצלחנו הפעם. לא נורא. אתה יודע מה? בוא. נו עוד פעם? באמת. עוד פעם, יאללה. תנצח אותי. טוב. וואו, איזה זאפ. הפעם אל תעשי את ההתקפה הזו. אוקיי. עוד פעם מי שרוצה. אוקיי, וואו, השארת? כן, טוב, יאללה. מגניב, אני יכול אנחנו... להעלות את ה... בוא נראה כמה אנחנו... 31, כי... 31. תסתכל, יש עוד 3 מקומות. 3? זה עוד לא התעדכן. כן, אני יודע, אוקיי, יאללה. ביקשתי. גם אני ארן 10, אז... רק אתמול עליתי. עכשיו אתה לא עושה לי את ההתקפה הזו, ברור? לא, רק את זה בכלל. סבבה. זה לא... מקסימום אני אשים פריז. תשים זאפ על זה. יפה. מעולה. טוב, לא, הוריד 800 דמג' במקום. מטורף. 3 צופים. נחמד. טוב, נראה לי באמת נגמור את הסרטון אחרי זה, למה זה ארוך כבר, ואני לא אוהב סרטונים ארוכים, 17 דקות כמו שאתם רואים בצד. טוב, אני לא אשים רולג'יינט, זה לא מטומטם. כאן נשים גרופ אותה. שזה הולך על הג'יינט, בינתיים אני אעשה ככה, נראה לי הסקלטון יבואו. ככה, וככה, סקלטונס. וככה. אני סתם אשים רייג'. אוי, נו באמת. זה לא היה סתם. בסדר. רק כשהוא יגיע... לא, זה בסדר, הוא יגיע. ובגלל שאני יודע... לא! אז חשבתי שהקיקסטאר ילך על ה... יאללה, שים זאפ. אין לי זאפ. אז חצי. הנה, זה היה הספק. וואי, בום. אבל איך עושים מלא פצצות שלו? נכון, עם... כן, עם הקלון. אוקיי, יאללה. אוקיי, בול כאן. אני אשים כל הקלונים פה. פה סבבה. אני אשים פה קולקטור פה. אם אתם רוצים שנשנה משהו בסרטון, תגידו, אל תתביישו. מולדים אותך. וואו, עכשיו עשיתי סטונים. עשיתי לכם. אוקיי. כמובן שאולי נעשה גם לייב. ואולי נפתח אולי טורניר. כן, אולי אני אפתח לכם. אני והוא. טורניר... אולי 500 צופים, אולי 100. תלוי את הצופים. נראה את הצופים. אם יהיה לנו. אם 100 סאבים הוא פותח 500. 100 סאבים. מה, לך תדע. 50 סאבים זה 25 ופחות מזה, אז גם 25. תלוי. אוקיי, יאללה. שם רייג' בוא נראה את הסייקל. יש גם קבוצת וואטסאפ לקלן, מי שלא יודע. אז מי או שיצטרף מי שרוצה, אני לא יודע. זה לא קופצים אחד על השנייה, זה פשוט מוזר. בוא נראה את הסייקל. לא, כמעט פגעתי. אוקיי. בוא נראה. וואי, אין מה עושים. זאפ, יש לי. פריז. טוב, נו, עוד שנייה תמיד עושה. אוקיי, אייספיריט על אייספיריט. אתם יודעים מה יקרה. לא, טוב, שמתי זאפ במקום רייג'. טוב, יאללה, תתחיל עם הג'יינטס. בטוח? כן. התחלתי. רציתי את הסייקל גם. שם רול ג'יינט. עוד רול ג'יינט? אני לא יודע. זיו. אני יודע, אבל זה... הייתי בטוח שזה יורד. אין לך זאפ חצי משהו. יש לי חצי, אבל לא בא להתבזבז. אוקיי, אני שם רול ג'יינט. אז לא הולך להם טוב. למה? לא הולך להם טוב. פריז סבבה. פריז זה יפה, בסדר. אוקיי. הכל יפה. וואו.
חברים, תגידי מתי אתה רוצה שנשים חצים? אין לי אליקסיר. אין לי אליקסיר. אוקיי, יש לי. אבל זהו, אני שם חצים. עוד לא, מה יש לך? תראה. יש לי עוד מלא קלונס. נו, אני שם. עדיין לא, זה לא קרוב. אבל זיו, אין לי. שים. שם. או... היה לי קלון! עוד חצים. וואו, כמה עשן. אבל כן. עשינו את קרטון סקטון, עזוב פצצות. כן, עזוב. טוב חברים, אנחנו ממש אוהבים אתכם, תנו לייק וסאב, וזיו רוצה להגיד לכם משהו. יאללה ביי גברים. יאללה ביי.